ויאמר השם אל אברהם, לך לך. בלי להודיע לנו למה. קושיית הרמב"ן. למה הוא בחר באברהם? נוח, איש צדיק, תמים, בדורותיו, את האלוקים, התהלך. נוח. אבל אברהם לא כתוב כלום. זה התקפה אלוקית, גזירה אלוקית, החלטה נצרית. יש דברים שאדם מחליט, יש דברים שריבונו של עולם מחליט. הכל מתחלק לשתיים, העולם מתחלק לשתיים, הכל ודבר אחד. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הדבר היחיד שיש בידי אדם זה יראת שמיים. כל השאר זה בידי השם. השם החליט שאברהם הוא אברהם, ברא לו נשמה של אברהם, יצר לו נשמה של אברהם, הוא אברהם. אין בזה בחירה חופשית. יש לו בחירה חופשית אם להתנהג כמו אברהם, או להתנכר לאברהם. כמובן, אומר המהר"ל, נצר ישראל פרק י"א, זה גם בכיוון השני, אם אברהם נבחר בגלל שהוא צדיק, וזרעו אינו צדיק, זרעו נדחה. אבל אם הוא בחר באברהם כי הוא בחר באברהם, אז זהו, זה קבוע. וגם השם בחר בעם ישראל, לא שאל אותנו. אם אנחנו רוצים להיות עם ישראל, לא רוצים להיות עם ישראל, רוצים נשמה של יהודים, לא רוצים נשמה, הוא לא שאל אותנו. הכל בידי שמיים. יש לנו בחירה חופשית, אם להתנהג כמו יהודי, או כמו להתנהג כמו גוי. לך לך, מארצך, מארצך, אל הארץ. הוא בחר בארץ הזאת. למה הוא בחר בארץ הזאת? לא כתוב. לא כתוב בגלל שהיא מזג אוויר טוב. זה נכון. זה מזג אוויר הכי טוב על בני כדור הארץ. מי שרצות, קרקע גרח, וצונאמי, וטיפון, והוריקן, ושיטפונות. מי שרצות, חם, חם, מתים. פה, לא חם ולא קר. אומר ספר הכוזרי, האקלימים הממוצעים, וכמובן המקום הכי ממוצע בארץ זה ירושלים. ובירושלים, ירושלים העתיקה, ירושלים העתיקה, חוב הגיא, חוב הגיא, פה. זה המקום עם מזג האוויר הכי טוב על פני כדור הארץ. אבל לא בגלל שזה השם בחר בארץ הזאת. למה? כי הוא החליט. הוא הכניס בארץ הזאת סגולה אלוקית מיוחדת. זה הכל. הוא חייב דין וחשבון למישהו, הוא חייב הסבר למישהו. עם ישראל, אברהם אבינו מיוחד. חמישה דברים ברא ריבונו של עולם לפני שברא את העולם. אברהם אבינו, הוא ברא. הוא ברא את עם ישראל, הוא ברא את ארץ ישראל. זה לא תלוי בנו. מה תלוי בנו? בחירה חופשית. אם להיות נאמן או לא. מה תלוי בנו? לך לך. לא רוצה ללכת? אי אפשר במכות. לפעמים כן במכות. חורבן בית ראשון. לך לך, רש"י, להנאתך ולטובתך. לטובתך. כלומר, בארץ הזאת, הסגולה שלך תתפתח. זה לטובתך. אתה יכול להישאר בו כזים. זה לא המקום הנתון. משל ספר הכוזרי.
עץ נטוע במדבר, בקושי שורד, עץ נטוע בפרדס, צומח ופורח, פילפלי. זה לטובתך. בגלות זה קשה מאוד לשרוד. שורדים. אבל לא, לא חיים. שורדים ולא חיים. גם לשרוד. זה קשה וזה מסירות נפש, זה מצווה גדולה, וזה נס גדול, וזה קידוש השם גדול. העץ הוא שורד במדבר. עץ חזק. אבל בפרדס הוא פורח, מביא פירות וכל. זה לטובתך. וזה גם להנאתך. כיוון שהארץ הזאת מתאימה לטבע שלנו, הטבע של ארץ ישראל, הטבע של העם הזה, כשנפגשים עם הטבע, שמחים, נהנים, נעים, זהו. טבעי לאכול, כן, אדם אוכל, טעים. טבעי לישון, כן, ישן, נעים. טבעי ארץ ישראל, כן, נעים, הנאתך. המצוות הם טובה ומנעה. קודם כל, דבר הכי פשוט הם מנעה, ולמעלה הם טובה, הם הטוב האמיתי. לא אמרתי שצריך לקיים מצוות כי הם מנעה. לא אמרתי לקיים מצוות כי הם טובה. זה לא כתוב בתורה. תורה כתוב, לך לך. היה מספיק לומר לך. דע לך שזה לנעתך ולטובתך. ואפשר לדעת איפה הארץ הזאת? לא. אז איך אני אלך? אשר הרקע. סע. סע, לך לדרך. נתרגם תוך כדי תנועה. אפשר לקבל הסברים? לא. זה גזרה הארץ הזאת. החלטה אלוקית. תקבל הוראות בדרך. לך. אתה חייב לדעת הכל? זה סודות. מרגל 2, כך רכבת 4, סע ל... בשעה וזה. ומה אחר כך? אחר כך כבר תקבל הוראות בדרך. טוב, בסדר. כי זה גזירה אלוקית. אבל, זה איגרת תקנה, סגולה ובחירה. סגולה אלוקית, מוחלטת, ועל זה הבחירה החופשית. הבחירה החופשית מוציאה מן הכוח אל הפועל את הסגולה. אפשר לקרוא לזה סגולה? אפשר לקרוא לזה מהות. דיברנו על זה. מהותנות. יש מהות. יש מהות יהודי, מהות גוי. מהות איש, מהות אישה. מהות ארץ ישראל, מהות חוץ לארץ. זה לא מודרני. ליתר דיוק זה לא פוסט מודרני. פוסט מודרני, אין מהות. אין הבדל יהודי גוי. כל אחד יחליט מה שהוא רוצה. אין הבדל איש אישה. כל אחד יחליט אם הוא איש או לא. ואיפה הוא יכול להניק תינוק? בסדר, זה פרטים ביולוגיים. הוא מחליט מה הוא. יכול להיות איש, יכול להיות אישה. ככה על פי החוק. אחד אומר, אני שומר ו... איזה טווח, איזה מקום, ציבורי. והאישה אומרת לי, הגבר הזה נכנס לשירותים של אנשים. למה אתה נכנס? אני אישה. די, אתם זה שטויות. חוק. אדם מחליט אם הוא איש או אישה. מי שישים לו מכשול, צפוי לקבל קנס 1,500 שקל. הוא שואל אותי, מה אני אעשה? עם המטורפים האלה. אני לא יודע מה תעשה. תגיד תודה
שהוא רק נכנס לשירותים ולא למקלחות. תגיד תודה. מטורפים. ארץ ישראל, ארצות אחרות. אדמה, סיליקטים, אלומינו סיליקטים, אותו דבר. עם מיקרוסקופ, אותו דבר. קסטל עם מיקרוסקופ יהודי גוי, אין הבדל. אין, ה-DN, ה-DNA, איזה יהודי גוי. איש אישה, מה שאתה רוצה. לא נכון. ריבונו, יש מהות, ריבונו שלם קובע את המהות. מהותנות. ולכן, אני בוחר בך, ואצלך לגוי, אני בוחר בגוי, ולחצך אני בוחר בארץ. החלטה אלוקית נצרית, שאי אפשר לערער, אי אפשר לשנות. אני מחליט שאתה איש ואת אישה. זכר ונקבה ברעב. אי אפשר לשנות. לא, אפשר להחליט להתנהג איש כמו אישה, אישה כמו איש. בוודאי. עכשיו כזה כתוב, בגמרא שבת, דרכי האמורי, בלילה הוא בשמו והיא בשמה. הוא קורא לה, הוא קורא לה, מה שלומך מוישה? והיא קוראת לו, מה שלומך דינה? דרכי האמורי. הם מטורפים כאלה, זה תמיד היו, זה לא... אופנה חדשה. ושם, אעשך לגוי גדול. רש"י, הודיע טבעך בעולם. הגוי הגדול שאתה תהיה, לא גדול בשיעור בקומה של אנשים. איזה שטויות, גבוה נמוך. חידה, איזה מדינה? כל ראשי הממשלה הם מעל 2 מטר, ברובם 2.20 מטר. ארצות הברית. תבדקו. כי אם הוא גבוה, הוא שווה. אם הוא נמוך, אתם תופסים את ההיגיון האמריקאי העמוק, עמוק. אדרבה, גדול, צריך להוריד את הראש. יש פה במשרד אחד, כל פעם שנכנס, מוריד את הראש. לא גייסו אותו לצה"ל, גבוה מדי. אין להם נעליים בשבילו. וזה טמטום, לא ראיתי דבר כזה. והרב דוד כהן לא גייסו. קטן מדי. יש לי רעיון, אמרתי לצבא, תגייסו ממוצע. אין דבר כזה. אז ארצות הברית החליטו גבוה. גבוה זה שווה. זה מרשים, זה משהו. גוי גדול, הכוונה גדול בקדושה, גדול בטהרה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. זה הפשט. ריבונו של עולם, בשבילו ברא את העולם, לא יודעים. אבל מה אנחנו מבינים? שהשכינה תשרה בעולם. אבל אתם שמתם לב. זה לא הלך. דור הפלגה, דור המבול, דור הפלגה, ועוד עוד אחותי. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני בוחר עם אחד, הוא יפעל על כולם. מה, וקודם הוא לא ידע את זה? ודאי קודם הוא ידע את זה. אז למה הוא לא לקח מיד? אומר רש"י, זה כמו אדם שלוקח המון חול זהבי וקובר אותו בכף. ומוצאים עיתונות של חול, זה מדי פעם איזה אבן זהב. נוח אחד. 10 דורות מאדם עד נוח. זכר כולם. 10 דורות מנוח עד אברהם. יש סינון, גם אחרי אברהם. ישמעאל, החוצה. שמעתם שם ברחוב? ישמעאל, החוצה. עשיו,
כנל. יעקב אבינו, זה כולה. ברוך השם. ונברכו ברכה כל משפחות האדם. ככה השם יחליט. כשהייתי קטן, ראיתי סרט, איך של איזה במאי אבנגרדיסט, כלומר שהולך קדימה מהמוסכמות, איך ילד כושי אמריקאי רואה את התנ"ך. אז קודם כל, אדם הראשון כושי, אברהם יצחק יעקב כושי, כולם כושי, האל כושי, כי בסרט הזה רואים את האל. הוא לבוש עם כזה מעיל ארוך, כמו רב אחד שיושב פה, ומקבעת גבוהה, כמו ג'נטלמן, הוא שחור. כולם שחורים. זה ירגיז את האירופאים. אי אפשר לתאר. מה שהאל, הוא מופיע בסרט, שטויות. וזה הוא מופיע, אז מה? וזה. אבל עשית האל בצבע שחור? זה חטא ופשע שאי אפשר לסלוח. אגב, בדקתי את הנשמות של הרבה אנשים, ראיתי שכל הנשמות הן לבנות. כבר ראיתם פעם נשמה לא בצבע לבן? מי ראה פה נשמה לא בצבע לבן? נו, ידעתי. טוב, הקיצור, אם זה לא יעצוב, זה מצחיק. עכשיו, האל עומד למעלה למרפסת עם המלאך גבריאל, ששוחץ נוצרה, כך אצל הנוצרים, מסתכל על העולם, רע מאוד, רע מאוד. אומר לך מר גבריאל, לתקוע בחצוצרות של היום האחרון, להשמיד את העולם, רגע. יש לי רעיון, אומר לו מלאך, מכר לך עם אחד, וממנו נבנה הכל. גאוני, איזה עם? לא יודע. מביאים לו מפה, הוא עושה קנדה, לא, קנען. זה יהיה, קנען. לא, זה לא עולה. יש שם אנשים. טוב. נוציא אותם. אבל איפה האנשים של שם? הם במצרים. טוב, נוציא אותם. איזה פלונטר. אם זה מקרי, זה באמת פלונטר. להוציא אותם ממצרים ולהוציא את הכנענים מפה ולהחזיר אותם פה. תיקח לי ישירות את הכנענים פה וגמרנו. לא. זה לא עניין של שיוך טריטוריאלי, היסטורי וכל המילים האלה. זה גזרה אלוקית. נקודה. אבל, מאמץ. לך לך. אל הבלתי נודע. הוא לא יודע איפה. גם הקדת יצחק, על אחד הערים אשר אומר לך, הולך אל הבלתי נודע. זה האומץ של אברהם אבינו ושל כל הדורות. מעשה אבות, סימן לבנים. בשביל ללכת על הבלתי נודע, צריך אומץ רב ומסירות נפש. בניין הארץ, אל הבלתי נודע. שיבת ציון, תודה. כמה את המדינה? צהל, נחמת ישראל. וגם היום. על פי כלים שכליים הגיוניים, בלתי נודע. אבל מה? אנחנו מפחדים. אנחנו הולכים. זה בלתי נודע. אז כן, אנחנו מבינים. הפסוקים האלה, לך לך מארצך לארצך, אני קבל עזרה לגוי גדול, זה תמצית של כל התורה וכל ההיסטוריה האנושית. בקיצור. היה צריך להיות כתוב, קושיה של חרדים, לך לך לעבוד את השם, לך לך לקיים מצוות, לך לך ללמוד תורה. לא. לך לך לארץ אשר אראך. מה זה פה?
ציינים. מה זה לך לך אל הארץ? מה זה כמו זה הארץ? מה הארץ? זה אדמה. לך לך לעבודת השם. כזה שהוא חשב על זה, יודע. לעבודת השם זה פה. כמו שאמרנו, משל של עץ במדבר ובפרדס. כן. אברהם מה? הוא לא הוא? אברהם אבינו ידע את כל התורה. אז לכן הוא לא צריך ללמוד. כי הוא ידע את כל התורה. פה, קהילותיו לימדו אותו, שם, חלש. או לא לימדו אותו, או רק פה לימדו אותו, קהילותיו. מה פירוש קהילותיו לימדו אותו? התורה בקעה מהטבע הישראלי הטהור שלו. אבל הטבע הישראלי הטהור שלו התגלה פה. שם, עצמות יבשות. חזון עצמות יבשות. אומר הגאון מווילנה, עצמות יבשות זה בזול. עצמות מפוזרות. זה בליקוטי הגר"א בסוף ספר דצניותא, מובא על ידי הרב צבי יהודה בסר ונתיבות ישראל. חלק א', ועצמות מפוזרות זה בזול. עצמות רקובות, רקב עצמות. בגלות, עם ישראל נרקב. אבל למה אתה אומר שעם ישראל לא יכול להתקיים לארץ ישראל? עובדה. תשובה. אדם יכול להתקיים בלי חמצן? לא. הנה, הוא צולל, 5 דקות, לא יודע איפה, באיי ג'אווה, לעלות. פנינים מקרקעי הים, 5 דקות. כי הוא מילא את הריאות חמצן. אז אנחנו מילינו את הריאות שלנו חמצן, לפני שיצאנו לגלות, ויש לנו חמצן. מתי למילינו חמצן? בית שני. בית שני זה סניף של בית ראשון. אומר רבי חסדאי יחזקאל בספר אור השם, וגם הרב קוק בספר במהלך האידאות. יש רק קורבן אחד, בית ראשון. בית שני, אדוני השוטר, אני יכול להתארגן קצת בבית, כדי שאני הולך לבית סוהר, קצת בגדים, קצת, בסדר. בית שני זה התארגנות לקראת הגלות. רגל אחת בגלות. חמצן לגלות. הודעה. החמצן נגמר. טרגדיה נורא, החמצן נגמר. כשהייתי קטן, קראתי ספר, ז'ול ורן, סופר מפורסם, הרפתקאותיו של סיני בסין. יש סיני בסין, נמאס לו מהחיים. מחליט להתאבד, אבל אין לו אומץ להתאבד. הלך לרוצח, 10,000 דולר, תרוג אותי. איך שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, העיקר שזה יהיה בהפתעה ושלא ארגיש כלום. אבל יש לו משפחה, זה... בסדר, הוא דואג להם. בא לחברת ביטוח, 100,000 דולר, ביטוח על 10 מיליון דולר. אוקיי. ובאמת, הרוצח ניסה כמה פעמים להרוג אותו ולא הצליח. טוב, הוא לא לחוץ. אבל בינתיים הוא פוגש בחורה, לא רוצה להתחתן, לא חוזר טעם לחיים, ולא רוצה להתאבד. אבל אין לו קשר עם הרוצח, אין טלפונים וזה. מזל, בנס, הרוצח ניסה כמה פעמים ופספס. בסוף, בבושת פנים, בא למנהל חברת הביטוח, מספר בכל האמת. אומר המנהל, מה אתה חושב? כשאנחנו נפלנו מן הירח, ידענו שאתה רוצה להתאבד. אדם בא פתאום, עושה ביטוח חיים כזה גבוה, בלי נימוק ליקום. הצמדנו לך 2 שומרי ראש. הם הצילו אותך כבר 4 פעמים. באים 2 שומרי ראש.
עכשיו הם ישמרו עליך בלי להתחבא, בסדר? אז הם שומרים עליו ומצילים אותו. הרפתקאותיו של הסיני וסיני. זה הרפתקאות עצומות, מוכשרים מאוד. יום אחד הם אומרים לו, כבודו יכול לחתום לנו, לכתוב לנו מכתב המלצה? ודאי. מה, אנחנו עובדים טוב, מעולה, ביעילות מעולה, מפריעים, לא, לא, נפלאים. אפשר לכתב המלצה בבקשה? בשביל מה? לעלות בדרגה. או, ודאי, מגיע לכם. אבל למה עכשיו? כי הביטוח של כבודו נגמר. שלום. ועכשיו הוא לבד מול הרוצח. כדי לא לגרום לכם עוגמת נפש, בסוף הסתדר, התחתן לבחורה, היו לה הרבה ילדים, ואחד אפילו התגייר והבן שלו לומד פה. אבל לגבי עם ישראל, זה לא נגמר טוב. הביטוח נגמר. 6 מיליון יהודים נרצחו, ועוד 6 מיליון יהודים התבוללו. נגמר הביטוח. מהרגע שריבונו של עולם פתח שערי ארץ ישראל, העביר את הביטוח לארץ ישראל. יש דבר כזה, קונה רכב חדש, מעביר את הביטוח. בגלות אין ביטוח. פעם אמרתי לרב אחד בחוץ לארץ, למה כבודו נשאר? זה אונייה מתערפת בלב ים. מה פתאום? זה אונייה שכבר טבע בים. זה טרגדיה. אבל הם לא מודעים. כמו הטיטניק שטבע, המים התפרצו, שטפו קומה אחר קומה, אבל הסיפון העליון רקדו עם מוזיקה. לא היו מודעים מה שקורה שם. ובארץ ישראל, כידוע, היטלר לא הגיע. למה הוא לא הגיע? למה לא? הוא כן היה בדרך, 4 ימים מפה, על המן. אמר, עוד 4 ימים אני מגיע, שוחט כל היהודים בחצי יום. אמר המופתי, כבודו לא יתרח, בין חברים, אנחנו נעשה את זה בשבילו. פחד אימים, חלק התחבאו במדבר יהודה. במערות, עם אוכל, לא ימצאו אותם. חלק הלכו להתפלל לקברו של הרחל מנתר, שזה יום השנה שלו, לא זוכר מתי, תדבב בתמוז משהו. וחלק אמרו, בנו ביצורים מעגליים על הכרמל, אמרו, אנחנו נלחם. יחסלו אותנו, אנחנו נמות כמו לוחמים, לא כרצון הטבע. נורא. נורא עשות הקדוש ברוך. סידר שממטוס יירו כדור על מפקד כוחות האנגלים שם, ובמקומו לקחו אנגלי אחר, מונטגומרי, שכלל לא היו שבעי רצון ממנו, כי הוא היה יותר מדי אורגינלי, אני לא יודעת אין ברירה. אמר מונטגומרי לחייליו, אנחנו מול הצבא הגרמני. סגור ימין, סגור שמאל, או קדימה או אחורה. אתם מתקדמים ויורים עד שאתם נופלים. וכך היה, התקדמו ונפלו וירו ונפלו, אמר מונטגומרי, עכשיו אני מתכונן לזרוק את הנאצים מן היבשת הארורה הזאת. מחוק ארורה, אבל זה מה. וכן היה. חיסלו אותם. מתו המון בריטים. בבאר שבע, מי שמכיר, קילומטרים, קילומטרים, קילומטרים של קברים של הצבא. ניצחו, אמר צ'רצ'יל. עד קרב על הלמן, כל הקרבות עם הנאצים הם ניצחו. מקרב על הלמן, אנחנו ניצרנו בכל הקרבות. זה היה ציר ההיסטורי על גבולות ארץ ישראל. היה גנרל אנגלי, לא גנרל, מייג'ר,
כתב ספר, A Pipeline for a Battle. צינור בשביל קרב. Pipeline זה או צינור נפט או צינור מים. הוא אומר, אנחנו הבריטים, אנחנו צינור מים משתייה. אבל צריך לבדוק אם הוא לא נוזל. אז שלחנו מים מלוכלכים. הגרמנים היו צמאים, ניקבו את הצינורות, שתו, נחנקו, וככה ניסחנו אותם. פעם אמרתי את זה בשיעור. היה שם פרופסור להיסטוריה, חייך, אמר, זה לא ככה, ידידי הצעיר. אלא הגרמנים חטפו מכה באירופה פה, ופה, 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 ופה. וזה הקש ששבר את גב הגמל. אמרתי לו, מעניין, שהקש היה פה, בארץ ישראל. היה שם יהודי זקן, אומר, אני הייתי במחנה השמדה. כאשר האס-אס שם הוחלפו על ידי חיילים גרמנים שהובסו שם, בללמד. אומר, היו כולם סמרטוטים, היו גמורים במלאריה. לא היה להם כוח לעשות כלום. בבוקר מסדר, בערב מסדר, תעשו מה שאתם רוצים. המלאריה אכלה אותם. עוד ספר היסטוריה. הגרמנים תכננו להילחם עם האיטלקים. אבל האיטלקים הם לא יקים. גרמנים? שר, זה שר. איטלקים, גידי, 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 גידי. יחרו, כשהגיעו, כבר נגמר הקרב. שיהיה פייפליין, שיהיה איטלקים, שיהיה מלאריה, שיהיה מכה אחרונה, שורה אחרונה. היטלר לא הגיע לפה. אז כנראה באמת, הביטוח הוא עבר משם לפה. נגמר החמצן בגלות. זה טרגדיה שאי אפשר לתאר. לך לך לנעתך. עבודת השם זה ענה, נזמור לדבי השם הוא אילו יחסר בינות דשא יביצני על ממנו חוינה הנינה. הנה, שוכנעת. אבל בי שאני מזייף במנגינה, לא מזייף במילים. נכון, זה תענוג שאי אפשר לתאר להנאתך, אבל לא טובתך. רשי, פה אי אתה זוכה לבנים, שם אתה זוכה לבנים. פה אתה מסכן. חוטפים אותך, זוכים אותך כבשן האש, שם הודיע טבעך בעולם. ובאמת, אברהם אבינו מדבר, מגייר גברים, שחסרה, מגייר את אנשים. שם תקרא בשם השם. מקום אחר אי אפשר לקרוא בשם השם. זה לא טבעי שם. זה לא הולך. המקום הזה מיוחד. משנה מקום, משנה מזל, יש לו תכונה אחרת. סיכום. למה ארץ ישראל היא ארץ ישראל? זה סוד. למה עם ישראל הוא ישראל? זה סוד. למה הם מתאימים זה לזה? זה סוד. אדם התרתן עם בחורה, מזל טוב. למה בחרת בבחורה הזאת? הבנתם את התשובה? קוראים לזה סוד האהבה הרומנטית. למה התאהבת בזאת ולא אחרת? אין הסבר. יש הרבה ניסיונות הסברים.
כשהיית בן שנתיים, הייתה לך שכנה ילדה קטנה בת שנתיים והיא התאהבת בה. ואתה מחפש אותם העיניים. תיאוריה ב', כשהיית בן שנתיים, התאהבת בדודה שלך, שעכשיו היא כבר עם פנים כמו חצי כפלים, התאהבת בה, ואתה מחפש את הלחיים האלה. תיאוריה שלישית, כשהיית בן שנתיים, קראת ספר לילדים והייתה תמונה, סיור של ילדה, וקראת, קראת, עד שמרוב שקראת, קראת, והתאהבת, ואתה מחפש אותם השפתיים. תיאוריה רביעית, בגלגול הקודם, טוב, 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 סוד המשיכה הרומנטית. למה אתה אוהב אותה? כי אני אני והיא היא היא. זה הסבר הכי רציונלי והכי סודי שיש. זה סודי. למה אתה לא מתחתן עם זאת? היא יותר יפה. אני משאיר לך. ואהבת לך כמוך. לא רוצה אותה. הקשר, כן? בוודאי שזה תגובות כימיות במוח. אבל למה יש לך תגובות כימיות לזאתי ולא לזאתי? מה, היא מכניסה לך דברים במוח וכימיה? המבט שלה, יש קרני כימיה נכנסת. בוודאי שזה במוח. אלא מה, איפה? הרגש, בגרביים? בלב, פעם אמרו זה בלב. אבל יודעים שהלב זה שריר צ'ק, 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 אז איפה אתה רוצה? בכליות? ודאי שהכל זה במוח. אם כן, זה גזירה שעם ישראל הוא עם ישראל. זה גזירה שארץ ישראל ארץ ישראל. וזה גזירה שיתחתנו יחד. איפה כתוב שמתחתנים יחד? ישעיהו, כאשר יבעל בחור בתולה, כן יבלוך בנייך, וכמסוס חתן על כלה, כן יסיס עלייך אלוקים. זה חתונה. באחת מעליות לשכם של גרעין אלון מורה, עלו הרב הראשי לישראל, הרב לאו, הרב לאו הקודם, ויחד איתו הרב שלמה קרליבך. מחסום צהל, לאן אתם הולכים? אמר הרב הראשי. אנחנו מסדרים שם חופה וקידושים וחתונה. אני מסדר, אני רב, הוא החסן שלי. עברו. אמר לו הרב קרליבך, אבל זה לא נכון. אמר, זה כן נכון. הגיע לשם, העמידו חופה, ועשו חתונה של עם ישראל וארץ ישראל. זה חתונה. על פי זה גם אפשר להבין את ה... קשר עם ארץ ישראל. מה אכפת לך יהודה ושומרון? תן להם יהודה ושומרון ולנו שקל ורמזים. עדיף שני שליש מדינת ישראל עם שקל בלי אויבים בחוץ בפנים מאשר שלושים ורמזים. משל לבן אדם יש לו איזה בית עם 17 דירות. יש איזה מישהו פולש לדירה הזאת, פולש לדירה הזאת, נותן מכות, שובר. יאללה! תן לו שתי דירות במתנה וירד ממך. אבל זה שלי. אל תהיה צודק, תהיה חכם. תן לו שתי דירות וגמרנו. הוא לא צודק, הוא גנב. אבל יהיה לך שקל. רעיון. סיפור בית. אחד יש לו שכן, שהוא לא בבית, הוא נכנס, מתעסק באשתו, נוגע באשתו, מכריח אותה, אונס אותה, משגע אותה, הוא מגיע מגרש. תן לו את אשתך יום אחד בשבוע. אין לך שקט שישה ימים. ממילא אתה לא נמצא כל השבוע. אתה הולך לעבוד. אז תן לו את אשתך יום אחד, והשאר יהיה לך שקט. שלף את האקדח שלו וחיסל את הבן אדם עם העצה הזאת. מה זה מטורף? מה זה ביזנס? אשתו, ארץ ישראל, זה אישה שלנו.
זה העמוד הראשון בספר אות, ארץ ישראל אינה קניין חיצוני לאומה, ארץ ישראל היא מחוברת לעם ישראל וחטיבה. בספר אורות? יודעים מה זה חטיבה? בגמר הברכות. אתם עשיתוני חטיבה אחת, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת. אוצר הגאולי, מה זה חטיבה? חטיבה בצד, לא יודע מה זה חטיבה. אין בתורה חטיבה, זה חז"ל. זה בגד. בגד צריך לתפור. למשל, פה יש תפר. למה פה אין תפר? זה חולצה מוזרה, אין תפר. נגיד, יש תפר. פה יש תפר. זה לא יפה. זה לא אסתטי, וגגג. מה עושים בחטיבה? איפה יש תפר? רוקמים. ואז זה נראה בגד אחד. כל מקום שיש תפר, רוקמים. פה רוקמים פה. זה חטיבה. חטיבה עושה את שניהם אחד. ארץ ישראל וישראל, חטיבה. יום אחד עמד פה על המילה, מילה אחת, סיפר לנו. בן יגאל ז"ל. הייתי צעיר, חילוני. אז איפה ספר אורות? איפה ספר אורות בכל הישיבה הזאת? חילוני. תודה רבה. לומד קולנוע. חשוב ללמוד קולנוע כדי לא יודע מה. ארץ ישראל אינה דבר חיצוני, קניין חיצוני לאומה, רק בתור אמצעית של ליבה. ארץ ישראל היא חטיבה עצמותית, קשורה בקשר חיים עם האומה. אמרתי, פה אי אפשר טוב, פה ללמוד קולנוע, זה לא הרמה, אני נוסע לברלין. זה בירת הקולנוע. אמרו לו החבר'ה, אתה לא נורמלי, ברלין, ברלין. אין עוד מקומות. ברלין. עכשיו. אמרו לו החברים, חילונים, יש שם רב זקן, רב קוק, לא לדבר איתו. אבל מה אכפת? בבקשה. נכנס הרב יהודה, מה יש? אני בקולנוע, אני בברלין. אמר לו, חייב להיות בברלין. לא יכול להיות מקום אחר? לא, לא, חייב להיות שם. אין לי מי לדבר. שם ידו על ידו ואמר לו, ארץ ישראל אינה קניין דבר חיצוני לאומה. ארץ ישראל קשורה בקשר חיים עם האומה. תביא, אלי אמר. נסע לברלין, עסק בקולנוע, היה מסומם, ישב באיזה גן ציבורי בשטוטגרט, לגמרי מסומם. פתאום הוא אומר, אני מרגיש יד חמה, וכל אומר לי, ארץ ישראל אינה קניין חיצוני לאומה, ארץ ישראל קשורה בקשר חיים. קיפלתי את כל הציוד שלי ועליתי לארץ, והלכתי לשיר את מרכז הרב וחזרתי בתשובה, הוא נעשה את הנזרח. סיפור אמיתי. הוא סיפר פה את הסיפור הזה. זה סוד האהבה הזאת אל הארץ הזאת. טבע הארץ הזאת סוד, טבע עם ישראל סוד, סוד האהבה הרומנטית. אפשר גם להסביר בשכל, בארץ הזאת יש קדושה ואין קדושה, אבל קדושה זה סוד. אי אפשר לראות קדושה במיקרוסקופ או בטלסקופ. סוד. גזירה אלוקית מוחלטת. ולכן עם ישראל נצחי, הארץ הזאת נצחית, והקשר בינינו נצחי, גלות, חוזרים לארץ. והפעם הזאת שחזרנו לארץ, זה לתמיד. איך אתה יודע? כתוב בנביאים. כתוב בתורה, כתוב בנביאים, כתוב בכל מקום. וכי עם ישראל קרא את הנביאים וקרא דברי חז"ל? לא. עמוד עין זין פסקה כ"ו. מאמין הוא העם כולו שאין גלות עוד אחרי הגאולה ההולכת ומתחלת שלפניה.
הוא מאמין. דתיים, חילונים, מאמינים. ואמונתו העמוקה הזאת היא בעצמה רז קיומו. הוא סוד השם הנגלה במהלכו ההיסטורי. מי שרוצה יותר, יסתכל פירוש לרב ציודה, להורות. העם מאמין. זה ככה. הוא יודע, לכן הוא מתאמץ, מסר את הנפש. כי אם ארץ ישראל תחרב, אבל אני חוסך זמן, נשאר באמריקה. בשביל להיות פה, אם יש סיכוי שתחרב. הרב סולובייצ'י כתב מאמר, כל דודי דופק, ניסים, כל השם דופק, מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים, זה, לא רואים, ניסים, ניסים, ניסים. רק בסוף הספר, סוף המאמר חסר משהו. קח את הציוד, תעלה לארץ. למה? הוא הסביר. ברוך השם, ארץ ישראל הכל. איך אני יודע שהיא לא תיפול? אז שאף אחד לא יעלה לארץ. איך אני יודע שבארצות הברית היהדות לא תיפול? אז זה טוב, שתי מקומות. יבוא האויב מחנה אחד. הוא לא בטוח. אף על פי שהוא ציוני גדול, גדול, גדול. הוא לא בטוח. אבל הרבה מהתלמידים שלו עלו לארץ. הרב ליכטנשטיין ועוד ועוד. יום אחד מהתלמידים אמר לי, הוא היה שם, מכיר רב ליכטנשטיין חתנו. אמר לו, איך זה בארץ ישראל טוב? אתה מצליח ללמוד תורה, כן. כמו פה, פחות. אמרתי לך לא לעלות לארץ. הוא לא בטוח. ואיך הרב קוק בטוח? רוח הקודש. והעם בטוח. איך העם בטוח? רוח הקודש. מה, לעם יש רוח הקודש? לא אני, אתה והוא. העם בכללו יש לו רוח הקודש. אורות, עמוד ראשון, פסקה שנייה. מה? פסקה ראשונה. השכלה רציונלי. אי אפשר לעמוד על התוכן של סגולת קדושת ארץ ישראל וכולו בשום השכלה רציונלית אנושית, כי אם ברוח השם אשר על האומה בכללה. לאומה בכללה יש רוח הקודש, ארץ ישראל. ולאומה כולה יש רוח הקודש, עכשיו זה הגאולה האחרונה. אשרינו שזכינו, אילו פינו מלא שרק הים, צריך להודות כל יום הקדוש ברוך הוא. עד כאן היום.